מה שמך ומהו התפקיד שלך במועצה? שמי כרמל סלע ואני ראש המועצה האזורית. שמי מודי ברכה, אני סגן ראש המועצה, והתחומים בהם אני עוסק הם רווחה, סביבה וקיימות והנדסה בעיקר, וגם נושא חירום. שמי אורן עוזרד ואני סגן ראש המועצה האזורית חוף הכרמל. מתי הגעת לחוף הכרמל? לא הגעתי, נולדתי. נולדתי בחוף כרמל. נולדתי בחוף הכרמל, אני מרגיש בית בחוף הכרמל. בחוף כרמל, במושב גבע כרמל, הבן הראשון של המושב. בן מעגן מיכאל, שם נולדו לי ילדיי ושם נולדו לי גם ניניי. מה הזיכרון הכי קרוב ללבך? מערות האדם הקדמון. במקום שיושב בית הספר שלכם, נהגתי לבלות את שעות אחר הצהריים ולפעמים גם את היום. גן הילדים בשפיה הוא הזיכרון הכי טוב והכי משמעותי שיש לי בחוף הכרמל. ללכת לשם, להיות שם. שלא הלכנו ללמוד, ובעצם להיות ילדי טבע. להרגיש את האדם הקדמון, את המרחבים, את הגובה מעל פני הים. מה אתם חושבים על המיזם שלנו של השבוע המרכז? אני חושב שזה מיזם יוצא מגדר רגיל. הוא מאפשר לכם כתלמידים, כבוגרים, התחברות לסביבה, לטבע, לחוש את המקום, את האזור. גם ההיכרות ביניכם היא מעניינת, גם ההיכרות עם המורים היא מעניינת. אני חושב שזאת חוויה מאוד מאוד ייחודית וחדשנית. ללכת ברגל בחוף הכרמל, לישון בחוף הכרמל, לחוות אותו, לעסוק בתכנים שבו ובשכנים שלו, בעיניי זה דבר מדהים, ואני יישר כוח לכם הילדים וכמובן לצוותי ההוראה ולמנהלים שמאפשרים את זה. הדבר היפה בו שזה יוזמות, אוסף של יוזמות של אנשי צוות ותלמידים ומנהלים בתוך בית הספר, מתוך הבנה שלימודים לא יכולים להיות רק בתוך גדרות בית הספר או בתוך הקירות של הכיתה, אלא הלמידה צריכה לצאת החוצה ואנחנו צריכים להתחבר לסביבה שאנחנו חיים בה. פורצת דרך אפילו הייתי אומר. איך הגבתם לזה ששמעתם את אנחנו רוצים אתכם לקליפ שלנו? זה היה הקטע הכי מדליק פה. מגניב. קליפ, לנו, מבוגרים. אני חושב שאנחנו חלק מהבית ספר וגם אנחנו צריכים להשתתף, לתת את תרומתנו. אולפן, הקלטות, נחמד מאוד. לא היססתי לרגע. מה זה חוף כרמל בשבילך? חוף כרמל בשבילי זה בית. זה שורשים. חוף כרמל זה בשבילי משפחה ומשפחה מורחבת. זה נוף ילדותי. זה הוויה וזה משפחה אחת גדולה. חוף כרמל בשבילי זה, לא יודע, זה גם נוף בגרותי. הוא משהו שעושה לי טוב בלב, עושה לי איזשהו אושר שאני קשה מאוד להסביר אותו. זה הכל בשבילי, אבל כמובן אני לא אובייקטיבי. גם קוראים לי כרמל, גם חוף הכרמל, גם נולדתי במושב גבע הכרמל. מה אני רוצה יותר מזה? מה? יש לך מסר שאתה רוצה להעביר לנוער הצעיר? תהיו יותר חוף כרמלים, תעזרו אחד לשני, תפתחו את העיניים ופשוט תחוו את גיל הנעורים כפי שצריך לחוות אותו. פשוט תהיו טובים, תהיו טובים לחברה ותהיו טובים לקהילה ותהיו טובים לחברים שלכם ותהיו טובים לעצמכם. זה המסר. זאת שאלה טובה. אני רוצה להגיד לנוער הצעיר, אתם גדלים בחממה איכותית. אנחנו מאוד צריכים לשמור על האזור הזה, ולשמור מכל משמר על איכות החיים, על ההתנהגות הבין-דורית, ויותר מכל לשמור על הכבוד ההדדי בינינו. אני ראיתי עשן של ארובות, אשפה ברחובות, יערות שנקרטו, מחצבות שנבנו, דמעות של נחלים נשפכו, יערות שנשרפו, פרחים שלא יפרחו. התקווה בליבנו, הסביבה בנפשנו, החלום ברוחנו, לאן נמשיך בדרכנו. חוף כרמל ירוקה זו אינה אשליה, עוד צוות יוצא לסמן שביל מדינה, יד רגל ירוקה נספקת באדמה, משותף חוף כרמל נכנס אל התמונה. תאז לימוד נועל, תלימוד כאן מנהל, לא נולד הבן אדם שלא יצעד בשביל כרמל, יו.
לי את התקווה לא לקבל את מה שאין, את האומץ לנסות ולתקן. בואו נמשיך, החיים לפנינו, לא מאוחר כי מחר יום חדש. הטבע יקבע אם נאבד את התקווה, אז הושיטו ידכם לסביבה. הבטחתם ירוק, ברקיע יש פיח, אחי זיהום אוויר זה מסוכן ומסריח. מקום יעלום מהכרמל נוף חלום, אבל יפה יותר יהיה כאן רק אם נתרום. הטבע נלחם כדי לחיות, נוטה תקווה, משריש שורשים, מגן על החלום שמתנפץ לרסיסים. נשמור על הים, נשמור על הצבית, על מקורות המים, העופות הנדודים. תן לי את התקווה לא לקבל את מה שאין, את האומץ לנסות ולתקן. בואו נמשיך